ערב טוב וברוכים הבאים לפורום הרצאות האורח של תוכנית המצטיינים בקריאה האקדמית אונו. בחודשים האחרונים, מאז מאי 2020, התחילו לחגוג, חגגו, ציינו את נסיגת צה"ל מלבנון לפני 20 שנה. זה בא לידי ביטוי בשיח הציבורי בכל מיני דרכים, קבוצות פייסבוק של לוחמים שהיו בלבנון וחלקו את החוויות שלהם, תוכנית טלוויזיה תיעודית הסתיימה שבוע שעבר בערוץ כאן, שסיקרה פחות או יותר את ההיסטוריה של המעורבות הישראלית בלבנון. מכל הרשמים האלה ומהשיח הציבורי עולה סנטימנט אחד, תחושה של מצעד איוולת, שאנחנו רואים בכותרת של ההרצאה של היום. אני חשבתי שיהיה נכון להזמין בעיניי את המומחה מספר אחד של השאלה הזו, מכל היבט אפשרי, בטח בהיבט האקדמי, אבל לא רק בהיבט האקדמי, פרופסור אברהם סלע, מהאוניברסיטה העברית, מהמחלקה ליחסים בינלאומיים, מומחה של יחסים בינלאומיים במזרח התיכון, בוודאי מההיבט האקדמי, המחקרי, אדם שיודע ומבין לעומק את הדינמיקות השונות בעולם הערבי במהלך המאה ה-20, אבל יתרה מכך, אני רוצה לציין גם את הממד האישי. אברהם היה מראשי אמן במהלך שנות ה-70, אמן מחקר ושנות ה-70 ותחילת שנות ה-80, הוא היה מעורב אישית בתחילת הדרך בגישושים של המגעים בלבנון עם הצד של הפלנגות, ויתרה מכך, בסוף שנות ה-90, הוא היה פעיל מאוד בתנועת ארבע אמהות שהובילה בסופו של דבר לנסיגה מלבנון. אז אנחנו נבקש ממנו היום שפחות או יותר ישלב לנו גם את הפרספקטיבה האקדמית וגם את הניסיון האישי שלו כדי לתת תמונה מקורית ביותר על השאלה הזו שמעסיקה אותנו בימים האחרונים. בבקשה, אברהם. ערב טוב לכולם. תודה לאבנר שהזמין אותי לתת את ההרצאה הזאת. זה מחזיר אותי לא רק מבחינת העניין האקדמי, אלא גם מבחינה רגשית לתקופה שהייתי מאוד מעורב בנושא הזה. ואני במהלך הדברים אולי אספר לכם כמה וכמה אנקדוטות שיהיו מתאימות לנושא שעליו אני מדבר. אני רוצה שתסתכלו על המפה של... למה אני לא רואה את המפה? תוריד דף. כן. קודם כל, אני חייב לבקש את סליחתכם, שאני לא כזה מומחה בזום, אז זה יכול להתעזר בסבלנות, כי אני שייך לדור הדינוזאורים שעוד בימיו לא היו דברים כאלה. כן, אני חייב פה להתערב רגע, אני שכחתי להגיד דבר אחד שהוא מאוד חשוב לי. אברהם היה המורה הנערץ שלי, כן? גם עזמי נמצא פה בקהל, היינו שנינו סטודנטים שלו. אנחנו לא פספסנו שיעור אחד, הוא היה המורה הכי קשוח, הכי קשה, הוא היה המורה של no bullshit, כן? אבל ידענו מיד שאנחנו מגיעים לעניין איתו, ולמדנו ממנו מעבר לידיעה של כל כך הרבה דברים והבנה עמוקה של המזרח התיכון, למדנו ממנו משהו אישי חשוב, זה לדבוק באמת שלך, no matter what, גם אם משלמים מחיר כזה או אחר. ובינינו הוא מורה לא רק במובן האקדמי, אלא גם כדמות מופת. בבקשה, אברהם. והוא לא עסק בפאורפוינט, הוא דיבר בהרצאות מ-the top of his head, אז בגלל זה אנחנו רואים קשיים כאלה. כן. בבקשה, אברהם. תודה, אבנר. יש לי הכבוד. באמת להיענות לבקשה של אבנר, שהיה תלמידי, ואני מתגאה בתלמידים מהסוג הזה, מהקליבר הזה. אז תראו, כשאתם מסתכלים על המפה הזאת, ואתם רואים את כל הצבעים, זה רק כדי לתת לכם איזשהו מושג על מה זה לבנון בעצם. זה פסיפס של עדות. יש פה לפחות ארבע עדות נוצריות גדולות, עוד שלוש עדות מוסלמיות העיקריות שבהן, וכמובן בשוליים יש כל מיני קבוצות שחיות האחת בתוך השנייה.
החלוקה הזאת לפי הצבעים לא מספקת את התמונה המדויקת, מפני שגם אם אנחנו מסתכלים על הצבע הכחול ואומרים, זה, אלה אזורים דרוזים, אז אין כפר דרוזי שאין בו אוכלוסייה מרונית או יוונית קתולית, אין כפר כמעט שאין בו אוכלוסייה מעורבת של סונים, דרוזים, נוצרים וכן הלאה. ולכן בתקופת מלחמת האזרחים, היו תזוזות מאוד גדולות של אוכלוסייה, ונוצרו מעין מובלעות של אזורים שבהם היו מיליציות של כל עדה ועדה, פחות או יותר, והם שמרו על על העדות או על האוכלוסייה המקומית. בהמשך אני אסביר שזה בדיוק מה שקרה גם באזור דרום לבנון, כאשר זה התחיל עם נוצרים שחיו בקרבת הגבול, ובזמן שהתפתחה מלחמת האזרחים, הם חשו מנותקים ומאוימים על ידי הכוחות הפלסטינים, ולכן הם פנו לישראל לעזרה. אנחנו נחזור לזה בהמשך. בסדר? אבל חשוב לזכור, אתם רואים את הדרום, שהוא ברובו הגדול סוני שיעי, וגם בהמשך בצד ימין, האזור הבקעה, שגם הוא באופן מסיבי מאוכלס באוכלוסייה שיעית. כן? האזור האדום, אני עיוור צבעים, אז אל תאשימו אותי אם אני טועה, האזור האדום, איפה שאתם רואים את המילה ג'בל, מביירות בעצם, דרך ג'בל, קרוב מאוד לטריפולי, אלה, זה אזור עם דומיננטיות נוצרית מרונית, שזאת האוכלוסייה, או העדה העיקרית, הנוצרית, בלבנון. אוקיי? עכשיו, נלך רגע לשקף הבא, ואני רוצה באמת בצורה מאוד סכמטית רק לעבור על לוח הזמנים של התפתחות המעורבות של צה"ל בלבנון, כי זה חשוב לזכור את השלבים השונים. אז באפריל 1975 פורצת מלחמת האזרחים, ואז מתפתח הקשר ההומניטרי בין ישראל לבין הנוצרים בדרום לבנון, מה שקראו בשעתו הגדר הטובה. הגדר הטובה, ישראל סיפקה קצת תרופות, קצת נשק, קצת אפילו מקומות עבודה, לאט לאט זה הלך והתפתח, עד שזה יצר גם קשרים עם המנהיגות הנוצרית בצפון, ולא רק באזור הגבול. אבל בעצם הקשר הזה הלך והתפתח, ותוך כדי הקשרים ההולכים ומתהדקים, ישראל בעצם נגררה לאט לאט, אנחנו נדבר על זה, עד כדי הכניסה ללבנון ביוני 1982, שבהתחלה דיברו עליה בתור מבצע שלום הגליל. בגין אמר בצורה הכי מפורשת, 40 קילומטר, ואנחנו עוצרים שם. אבל היו מי שרצו מלחמה הרבה יותר גדולה, אני מדבר בעיקר על רפאל איתן, שהיה רמטכ"ל, ואריאל שרון, שהיה שר הביטחון, הם רצו להיכנס לתוך לבנון, לגרש את הפלסטינים, להילחם עם הסורים ולסלק אותם מלבנון, והשאיפות האלה בעצם, אפשר לומר, הם ראשיתו של הסבך שאליו נכנסה ישראל, מפני שהמטרות של הממשלה לא תאמו את המטרות של הדרג הצבאי ביטחוני. אלה היו שני עולמות שונים לגמרי, שבמשך ההרצאה אני גם אולי אעמוד על כמה נקודות שבהם, איך זה קרה שממשלה מולכת שולל, וגם לא במקרה, אחד הספרים החשובים שפורסמו על המלחמה הזאת, של אהוד יערי וזאב שיף, נקרא מלחמת שולל. כן? עכשיו, התקופה של המלחמה, החודש הראשון, סליחה, שלושה חודשים הראשונים הביאו את ישראל לביירות, במהלך התקופה הזאת ישראל התעקשה והצליחה להביא לגירושם של הכוחות הפלסטינים וההנהגה הפלסטינית, זאת אומרת של ארגון השחרור הפלסטיני מלבנון, ואז היא התחילה בעצם לאט לאט בתהליך של נסיגה. אם אתם מסתכלים על השקופית הזאת אתם רואים נסיגה אחת באוקטובר, נסיגה אחת במאי, נסיגה אחת ביוני, וכן הלאה, וזה מגיע לסיום
הנסיגות הקטנות האלה ביוני 1985, כאשר ישראל נסוגה למה שכונה אזור הביטחון של דרום לבנון. אוקיי? ובאזור הזה נערך כוח שהיה בעצם גלגול שני יותר רחב ויותר מצויד כוח הקודם שהיה ערוך באזור הזה לפני מלחמת לבנון, לפני 1982, שנקרא אזור דרום לבנון. הפעם צבא דרום לבנון נערך באזור הזה, בסדר גודל של 2,500-3,000 אנשים, היו שם דרוזים, נוצרים, שיעים, ובעצם הם הפכו להיות מעין, אם אתם רוצים, מיליציה בחסותה של מדינת ישראל. זאת אומרת שבעצם התקופה הארוכה ביותר של המעורבות הישראלית בלבנון הייתה מ-1985 עד שנת 2000, כאשר ישראל יצאה באופן חד צדדי מלבנון ונערכה על הגבול הבינלאומי, אוקיי? בהמשך אני אקדיש את רוב הדברים לתקופה הזאת, כי היא מעניינת והיא חשובה, א', ביותה ארוכה ביותר, וב', בגלל שבתקופה הזאת האיוולת שאני קורא, כפי שאני קורא לה, באמת הגיעה לשיאה. באמת הגיעה לשיאה, למרות שהייתה כבר קיימת בשלבים מוקדמים יותר, אוקיי? עכשיו, אנחנו הולכים לשקף הבא, ואני רוצה לומר שהמושג הזה של מצעד איוולת, אתם יודעים, זה בהמשך לספרה המפורסם של ברברה טוכמן, שבעצם מגדיר מהלכים של הנהגה מדינית, מדינית צבאית, שבתחילתם נראים אולי קלים, פשוטים, ואחר כך הם מסתבכים ויוצרים טרגדיה נוראה, כי לא יודעים איך לצאת מהמלחמות האלה. תסתכלו על או תבחנו פעם את המעורבות המצרית בתימן, ב-1962, שנמשכה 5 שנים, ובמהלכם המצרים איבדו הרבה מאוד אנשים, שקעו בבוץ, כל פעם שלחו עוד כוחות ועוד כוחות, חשבו שהנה יפתרו את הבעיה, והבעיה לא נפתרה, עד שבסוף הושג הסכם מדיני, שבגינו מצרים נסוגה מתימן, זה גם היה אחרי מלחמת ששת הימים, והתבוסה שנחלו המצרים, שבעצם הכריחה אותם להגיע להסכמה, למרות העובדה שהם לא זכו לממש את האינטרסים שלהם בתימן. עכשיו, המעורבות האמריקאית בווייטנאם, לא צריך להכביר מילים על זה. לאורך התקופה שמ-1962, תקופתו של קנדי, לאט לאט האמריקאים הכניסו יותר ויותר כוחות, נכנסו יותר ויותר למהלכים התקפיים, הפצצות מהאוויר ומהים על צפון וייטנאם, ובסופו של דבר מה קרה? האמריקאים חתמו על הסכם עם צפון וייטנאם ב-1973, ושנה אחר כך הדרום שבו הייתה ארצות הברית מעוניינת ותמכה בו לאורך כל הדרך, התמוטט. ובעצם מ-1974 והלאה יש לנו וייטנאם אחת. המעורבות הבאה היא המעורבות הסובייטית באפגניסטן, מ-1980 עד 1989. יש טוענים שהמעורבות הזאת הייתה אחד הגורמים החשובים ביותר, יחד עם הכור הגרעיני, התקרית של ההתמוטטות של הכור הגרעיני בצ'רנוביל, אלה שני גורמים שהיו בין העיקריים שהביאו להתמוטטות של ברית המועצות, וזאת הייתה מעורבות שהתחילה גם כן כתוצאה מהצורך לתמוך במשטר הקומוניסטי של אפגניסטן, אבל היא הסתבכה והסובייטים פשוט לא ידעו איך לצאת מהדבר הזה, וב-89, עם התקופה של הפרסטרויקה בברית המועצות, הייתה החלטה לקום ולצאת, ובאמת הם השאירו מאחוריהם אדמה חרוכה, בלי שום יכולת לממש אינטרסים שלהם. אותו דבר קרה גם בכניסה של הקואליציות הבינלאומיות בהנהגתה של ארצות הברית לאפגניסטן תחילה ב-2001 בעקבות אירועי ספטמבר, 11 בספטמבר 2001, ואחר כך גם לעיראק. תסתכלו על התמונה היום של המעורבות הבינלאומית, במיוחד האמריקאית, באפגניסטן ובעיראק, הם לא השיגו דבר. הם בעצם סיבכו את שתי המדינות הללו ביותר מלחמות, ביותר קורבנות, וגם הביאו לאי יציבות
מאוד מאוד חמורה באזור הזה וגם באזור ההוא של אפגניסטן. עכשיו, עיראק פולשת לאיראן ב-1980 ומנהלת 8 שנים מלחמה, מה שנראה בהתחלה כמו טיול, כי הנה איראן מפורדת ומפורקת בגלל המהפכה השיעית, ותוך שבועות אחדים התמונה משתנה, והאיראנים והעיראקים מנהלים מלחמה איומה במשך 8 שנים, עד שבסוף שני הצדדים מותשים והם חותמים איזשהו הסכם. אולי המצעד האיוולת האחרון שאני יכול לדבר עליו, זה המעורבות הסעודית, שהתחילה גם יחד עם מדינת האמירויות ועם מצרים, בתימן, שעדיין לא הסתיימה. היא הביאה לעשרות אלפים של קורבנות חפים מפשע, אזרחים, אבל הסעודים עד היום לא השיגו דבר מהמטרות הקודמות שלהם, שזה בעצם היה להחזיר את הממשל החוקי הנבחר של תימן שעל כנו. אוקיי? אז מה שאני רוצה לומר פה זה בעצם ישראל נמצאת בחברה טובה מאוד של הרבה ממשלות או מדינות שנכנסו לאיזושהי הרפתקה, נראה היה שהכל יהיה פשוט וקל, ואחר כך לא היו מסוגלים להודות בכך, להסתכל בראי ולומר אמת לעצמם ולצאת, ופשוט לצאת. מי שמכם ראה את הסדרה על לבנון ששודרה בשבועות האחרונים, יכול היה לשמוע כמה וכמה קציני צבא ואנשי שבק שפעלו שם, אנשים בכירים, שאמרו שאם היינו יכולים לצאת מיד אחרי הגירוש של הפלסטינים מלבנון, יכול להיות שהכל היה נחסך מאיתנו, והמלחמה, לא שהיא לא הייתה קשה ורבת נפגעים, אפילו בשלושת החודשים הראשונים, אבל לפחות אפשר היה לצמצם במידה משמעותית מאוד את הנזקים שנגרמו גם לישראל וגם ללבנון מהשהות המתמשכת במדינה הזאת. עכשיו, אני רוצה לומר בצורה ככה מאוד כללית, למה מדינות מתערבות ונמשכות וגם נדחפות להתערבות צבאית, יוצאות למלחמה, ובעצם מוצאות את עצמן מסובכות במצב שלא היה צפוי מראש. אז קודם כל, לפעמים יש צורך הגנתי אובייקטיבי, שמשתלב באיזשהו חזון אזורי או בינלאומי. למשל, מלחמת ישראל בלבנון באה לכאורה כדי לפתור את הבעיה של האיום הפלסטיני על ישראל מהדרום, כלומר ירי מטלרים, רקטות, ירי הפגזות של מרגמות ותותחים וכן הלאה, שב-1980-81 הגיעו לשיא, וישראל רצתה ובצורה צודקת לחסל את האיום הזה. כי הפלסטינים בעצם שלטו, למעשה הם שלטו בלבנון במידה רבה בתקופה הזאת. אבל מצידו של אריאל שרון למשל, היה כאן איזשהו עניין של מימוש חזון אזורי. ישראל תיכנס ללבנון, תגרש את הפלסטינים, תחתום הסכם שלום עם ההנהגה של העדה המרונית הנוצרית שהייתה בקשר עם ישראל ובעצם קרתה ברית עם ישראל, ובצורה כזאת ישראל תשנה את פני המזרח התיכון לטובתה. כפי שאנחנו נראה, אמנם נכון, נחתם הסכם ב-1983 בין ישראל לבין לבנון, אבל הוא לא היה שווה את הנייר שעליו הוא נחתם, מפני שישראל הייתה כוח כובש שבעצם כפתה את השלום הזה על לבנון, וההנהגה הלבנונית לא ייצגה את האינטרסים הלאומיים הלבנוניים, מה גם שהייתה שם סוריה, שכמובן עשתה הכל כדי להכשיל את ההסכם הזה, אוקיי? עכשיו, באותה מידה אפשר לומר שארצות הברית בעצם התערבה בווייטנאם כדי להגן על המשטר המושחת של הדרום. אני תכף אדבר משהו על השחיתות של המשטרים האלה שהולכים ומגינים עליהם, כן? לפעמים זה מימוש תביעה היסטורית. למשל, כשסדאם חוסיין פולש לקווייט ב-1990, הוא אומר, בעצם קווייט היא חלק בלתי נפרד מאיראק, היא הייתה מחוז באיראק, של עיראק עוד לפני שהבריטים השתלטו על האזור הזה, היא הייתה חלק מהוילאיית של בסרה בתקופה העות'מאנית, ולכן צריך להחזיר עטרה ליושנה, ולכן לגיטימי לפלוש לקווייט ולספח אותה, ואכן סדאם חוסיין מספח את קווייט לעיראק זמן קצר אחרי הפלישה של צבאו למדינה הזאת, ואחר כך כמובן הוא גורש משם, אבל זה כבר סיפור אחר. יש פה גם הממד האישי,
במיוחד במקרה הישראלי זה בולט, כפי שאמרתי קודם. יש לנו כאן ראש ממשלה שהוא לכאורה ראש ממשלה חזק, בגין, אבל המנהיגות הצבאית זוכה להרבה מאוד יוקרה, גם מצד בגין עצמו וגם מצד שרים בממשלה, ולשרון וגם לרפאל איתן יש תוכניות משלהם, והם מצליחים לתמרן את ההנהגה המדינית בצורה כזאת, שההנהגה המדינית לא מבינה ולא יודעת איפה נמצא צהל בכל רגע נתון, כי כששרון מדווח לממשלה שהצבא הגיע למקום זה וזה, הוא כבר נמצא הרחק משם, ובעצם לא ניתנה שום הסכמה, או לא ניתן אישור להתקדמות הלאה, והממשלה תמיד הייתה באיזה איחור של לפעמים יום, לפעמים אפילו יומיים, אחרי המצב הריאלי של הכוחות הצבאיים. אז אלה כוחות שדוחפים להתערבות, אבל יש גם גורמי משיכה. בין הברית שמעוניינים לתמוך בו ולסייע לו, הוא גם לפעמים שותף אידיאולוגי, כמו למשל במקרה של ברית המועצות והממשלה הקומוניסטית של אפגניסטן, או אם אתם רוצים, הממשל במקרה האמריקאי-וייטנאמי, העזרה לדרום לא הייתה בהכרח עניין אידיאולוגי לעזור לדרום, אבל היא הייתה עניין אידיאולוגי להילחם בקומוניסטים של הצפון. וזה נתפס מבחינת ארצות הברית כחלק בלתי נפרד מהמלחמה הקרה בין ארצות הברית לבין ברית המועצות שתמכה באמת בווייטנאם. עכשיו, אז יש מצוקה של בן הברית, רצון לסייע לו, אבל הרבה פעמים בן הברית הזה לא מתנהג בדיוק לפי הצרכים של הפטרון שלו. גם בתימן, גם באפגניסטן, גם במקרה של לבנון, בני הברית בעצם הרבה פעמים גררו את הפטרונים שלהם פנימה, לפעמים בצורה מתוחכמת ובצורה שהפטרון לא הבין שזאת הכוונה, אבל הוא כבר מצא את עצמו בתוך הסיפור הזה. אז אלה פחות או יותר הדברים החשובים, זאת אומרת, יש פה גם גורמי דחיפה וגם גורמי משיכה שמביאים למעורבות שכזאת. במקרה הישראלי-לבנוני, אותם גורמי דחיפה ומשיכה באים לידי ביטוי בצורה הבאה. אז הדחיפה כמובן היא מובנת, יש איום על ישראל מהנוכחות הצבאית הפלסטינית בדרום לבנון, וזאת, תזכרו, חזית המלחמה היחידה בעצם שקיימת מאז 1973, כלומר מאז מלחמת יום הכיפורים, בעצם ישראל מנהלת מלחמה מ-74 ואילך אך ורק עם הפלסטינים, וזה בעיקר מלבנון, כן? הדבר השני זה הצורך להגן על צפון המדינה מפני חדירה של פלסטינים למטרות טרור, מלבד הירי של רקטות, הפגזות וכן הלאה, יש גם החדירה שהרבה פעמים הסתכמה בלקיחת בני ערובה, בניסיונות של צהל לחלץ את בני הערובה, שהסתיימו בהרבה מאוד הרוגים לפעמים, ובטראומה מאוד מאוד קשה לאוכלוסייה שישבה לאורך הגדר של צפון ישראל. יש פה עניין האישי, תסתכלו מי היו בצמרת של מדינת ישראל באותה תקופה. קודם כל זאת ממשלת ליכוד, ושתיים, מלבד אריאל שרון ורפאל איתן, יושב שם גם שר החוץ יצחק שמיר, שהוא נץ שבניצים, ומנחם בגין, הוא אולי אחרי ההסכם שלום עם מצרים, הוא לא אותו נץ שחשבו, אבל בהקשר של המלחמה של ישראל בפלסטינים, הוא היה בהחלט מהניצים שבניצים. עכשיו יש לכם פה גם גורם נוסף, שזה פערים בין הערכות המודיעין של צהל והמוסד. הם לא פעלו באותו כיוון. אני זוכר את הימים שבהם היינו יושבים עם אנשי המוסד, והם היו נלהבים מכל הרעיון הזה שישראל יש לה בעלי ברית בלבנון, והם נסעו לג'וניה בסטילים ונהנו מקבלות הפנים שעשו להם שם וכן הלאה. אני נפגשתי ב-1976 עם בשיר ג'מאיל, בתפקידי באמן מחקר. אחרי הפגישה הזאת, אני יצאתי בתחושה מאוד מאוד קשה,
שאני לא יכול לתת אמון באיש הזה. הוא דיבר ודיבר ודיבר, ולא נתן לנו שום דבר ממה שביקשנו ממנו כשותף, כאדם שאנחנו רצינו לשתף איתו פעולה. אבל זאת, אתם יודעים, זאת חוויה אישית, אני לא יכול להגיד זה. אנשים אחרים חשבו שהוא נפלא, והוא יממש את המטרות של ישראל, מה שבסוף כמובן התברר כלא נכון. מבחינת גורמי משיכה, תזכרו שיש לישראל בעיה היסטורית. מאז שנות ה-30 של המאה ה-20, ישראל חותרת בכל דרך אפשרית למצוא בעלי ברית באזור הזה. שחקנים מדינתיים וגם שחקנים לא מדינתיים. ובלבד שנמצא לנו ידידים שנוכל לשתף איתם פעולה, בגלל הבידוד של היישוב היהודי, ולאחר מכן גם של מדינת ישראל. לכן גם בשנות ה-60 ותחילת שנות ה-70, ישראל יצרה בריתות למחצה עם שחקנים מדינתיים, כמו מה שנקרא ברית הפריפריה, עם איראן, עם טורקיה, עם אתיופיה. ישראל סייעה למורדים בסודן, ישראל סייעה למורדים הקורדים בעיראק, וישראל גם סייעה למורדים בתימן שפעלו נגד הצבא המצרי. זאת אומרת, בכל מקום שישראל יכלה למצוא איזשהו סדק שהיא יכולה להיכנס ולסייע לאיזשהו בן ברית, אז היא עשתה את זה. המנהיגות של הקהילה הנוצרית מרונית, מה שהתחיל, כפי שאמרתי קודם, בגדר הטובה, אזור דרום לבנון, המשיך בהידוק הקשרים עם הפלנגות, בעצם נמשך בגרירה של ישראל לתוך לבנון, כביכול כדי להגן על הקהילה הנוצרית מפני הסורים וגם מפני הפלסטינים, אבל בסופו של דבר ישראל מוצאת את עצמה מחויבת ומעורבת בתוך דרום לבנון, וכבר בעצם ב-1978, להזכיר לכם, היה מבצע ליטני. ישראל נכנסה עד נהר הליטני, ונסוגה משם, הפלישה הייתה בעקבות התקרית של אוטובוס הדמים, של חוליה פלסטינית שחדרה דרך הים, וחטפה אוטובוס על יד מעגן מיכאל, נהגה בו, או המשיכה איתו עד אזור הרצליה, ושם עצרו אותו, ובחילופי האש ובניסיון לשחרר את בני הערובה, נהרגו 38 בני אדם, שזה היה מספר אדיר מבחינת היקף הקורבנות שעד אז בפיגוע אחד ישראל חוותה. אז כבר ב-1978, כשישראל יוצאת מדרום לבנון, היא בעצם כבר משאירה אחריה איזשהו כוח בהנהגתו של רב סרן חדד המפורסם, שעזר לצהל לשמור על האזור הקרוב מאוד לגבול, בעיקר כדי למנוע חדירות. זאת הייתה הטראומה של מדינת ישראל וחלום הביעותים שלה, פחות רקטות ויותר הנושא של חדירה, לקיחת בני ערובה ומעשה רצח וטרור מהסוג הזה. במשך כל התקופה הזאת מתפתחת גישה במדינת ישראל אצל מערכת הביטחון ואנשים שמכהנים בה, שבעצם לבנון זאת לא מדינה, ולכן גם אין שום בעיה להתערב במה שקורה שם. נכון, ב-1978 נכנס לשם כוח אום, כוח של שמירת שלום, זה היה חלק מהתנאים שבהם ישראל נסוגה, אבל בעצם אף אחד לא מתחשב בכוח הזה. למשל כוח דרום, של האזור דרום לבנון, של חדד, יורה על אנשי יוניפיל, וישראל נותנת לו גם גיבוי בעניין הזה. בסדר? אז בעצם התקופה הזאת של בין 1975 עד 82, היא תקופה של זחילה ויותר ויותר מעורבות, גם מבחינת ההיקף של הסיוע, וגם מבחינת הידוק הקשרים, עם ההנהגה של הנוצרים בצפון. למה מדינות מסתבכות בעצם בסוגיות מהסוג הזה? זה חשוב להבין, שוב, בהמשך לדברים שאמרתי קודם, ישראל היא לא המדינה היחידה שהסתבכה. אז יש פה קודם כל שאלה של איך מגדירים את מטרות המלחמה. כאשר יש כיתוב ושונות בהגדרת המטרה, או לפעמים ערפול מכוון שלהם, זה כמובן
גורם חשוב מאוד ביצירת הסבך. כוחות לא מבינים מה רוצים מהם, הממשלה לא מבינה מה, לאן בדיוק חותר הצבא, אם יש גורמים נוספים ביטחוניים, כמו במקרה של ישראל המוסד, אז הוא מושך בכיוון אחד, לעומת הצבא שמושך לכיוון אחר. אז החוסר האחידות בהגדרת המטרה, הוא לא רק בתחילת הדרך, אלא הוא בעצם, ככל שמסתבכים, הגורמים המעורבים מהצד, במקרה הזה הישראלי, הולכים ומגדירים מחדש את המטרה. כל פעם יש מטרה אחרת. למשל, כשנכנסו ללבנון ב-82 ביוני, אף אחד לא דיבר על גירוש הפלסטינים מלבנון. דיברו על יצירת מרחב שבו לא יהיו רקטות או נוכחות צבאית פלסטינית, כדי להגן על הגליל, ולכן המבצע נקרא שלום הגליל. אבל ככל שישראל חדרה יותר פנימה, המטרות של המלחמה הוגדרו מחדש, וככה כל פעם עם הזחילה הגיאוגרפית נוצרה גם זחילה מבחינת ההגדרות של המטרה, שבכל פעם ייצגו מין תיאבון שהרבה פעמים הוא היה לפי היכולות, אבל הרבה פעמים הוא היה גם מעבר ליכולות להשיג אותם. עכשיו, יש עניין שבתחום התיאוריות ההתנהגותיות קוראים לו אפקט ההשקעה. כשאתה מהמר ואתה מפסיד ומפסיד ומפסיד, אתה כל הזמן אומר לעצמך, אבל לא יכול להיות שאני אמשיך להפסיד, ואני חייב להחזיר לעצמי את ההשקעה, אני הפסדתי יותר מדי, אני לא יכול עכשיו לקום וללכת ולהפסיק את המשחק. אז ממשיכים להמר, רוצים לקטוף את הפירות של ההתערבות בעתיד כלשהו, למרות ההפסדים בהווה, והתוצאה של זה היא שאתה הולך ושוקע יותר ויותר בבוץ. אתם יודעים, יש אנשים שמהמרים ומאבדים את המכנסיים ואת השעון וגם את התחתונים, כי אין להם יותר מה למשכן. עכשיו, יש גם בעיה, איך מצדיקים את היציאה אחרי שהשקעת כל כך הרבה? במקרה הזה מדובר בקורבנות אדם, הפסדת את האנשים, השקעת כל כך הרבה, הבטחת כל מיני הבטחות שלא התממשו, אז קשה מאוד לקום וללכת בלי להביא לאיזשהו הישג, מה שקוראים צריבה של התודעה באיזושהי תמונת ניצחון, או באיזושהי תמונה של הישג, כן? ויש עוד אלמנט אחד מאוד מאוד חשוב, וזה המיעוט או היעדר ביקורת מקצועית גלויה בפני מקבלי ההחלטות. יש ביטוי שטבע בזמנו אדוארד סעיד, שנקרא speaking truth to power. כלומר, לומר את האמת למקבלי ההחלטות, גם כשהיא לא נעימה ולא נוחה. אני יכול להגיד לכם שב-1984, אני התחלתי במבצע יחיד של כתיבת מסמכים וניתוחים, וניירות שהופצו עד לדרג הגבוה ביותר של ראש הממשלה, שבהם אמרתי בעצם התמונה בלבנון השתנתה בעקבות הגירוש של הפלסטינים, אין לנו יותר עסק עם ארגון השחרור הפלסטיני שרוצה לשחרר את פלסטין, יש לנו עסק עם לבנונים, ולכן אנחנו צריכים להביט על זה בצורה מאוד מאוד שונה, וישראל צריכה לסגת לגבול הבינלאומי, כי אחרת אנחנו בעצם נעודד אותם להילחם בנו, והתוצאה של זה תהיה מלחמת חורמה בלי שאנחנו חייבים לעשות את זה. לא קיבלו את זה, ועבדכם הנאמן נותר לבדו במאבק הזה. כמובן שאתה לא יכול ללכת נגד המערכת, כי במערכת הזאת היו הרבה אנשים שחשבו כמוני, ודיברו בצורה כזאת, אבל הם לא העזו להתייצב מול הרמטכ"ל או מול שר הביטחון, ולומר, זה מה שאנחנו צריכים לעשות. והתוצאה של זה היא, ואלה מכם שראו את התוכנית על לבנון, בטח שמו לב, שראיינו שם כמה וכמה אנשים, כמו למשל גיורא אימבר, שהיה מפקד אזור דרום לבנון, שבשעה שהוא היה מפקד אזור דרום לבנון, הוא לא אמר מילה. אחרי שהוא השתחרר, אני גייסתי אותו לארבע אמהות, והוא היה מרצה מעולה שדיבר על מדוע ישראל צריכה לצאת מלבנון ככל יותר מוקדם. זאת אומרת, אנשים לא היו עיוורים למה שקורה שם, הם ראו את השטח, הם חוו את הקושי, אבל
אבל האומץ לא עמד להם, גם כי הם היו אנשים של קריירה, אף אחד לא רוצה לפגוע בסיכויים שלו לקידום, והתוצאה של זה הייתה שהמקבלי ההחלטות עשו את מה שהם הבינו שהם צריכים לעשות, בעיקר משיקולים פוליטיים. ועכשיו יש הדבר הכי, אולי הכי בעייתי והכי קשה, וזה הערכות מוטעות וחוסר ידע. יש פערי מידע גדולים מאוד והבנה של המאפיינים של זירת ההתערבות. לא הסובייטים הבינו מה זה אפגניסטן, אפילו אם מישהו מסתכל רק על הטופוגרפיה של אפגניסטן, הוא כבר מבין, הוא יודע שאין אפשרות להפעיל שם, למשל, כוחות ניידים של שריון או של רגלים, בגלל הגיאוגרפיה, בגלל הטופוגרפיה. אותו דבר, ישראל, לפי דעתי, מעולם לא נתנה את דעתה על מה זה לבנון? איזה מין פסיפס של, של, של עדות, של יחסי כוחות, של מה היכולות הפוליטיות של בעלי הברית, מה הם כללי המשחק בזירה, מה עם מעורבות של שחקנים בינלאומיים, כולל שחקנים שכנים, כמו סוריה למשל. זאת אומרת, כל הדברים הללו מילאו תפקיד מאוד מאוד חשוב, גם במקרה של ישראל. אני אעשה את זה בקצרה, כי בעצם חלק מהדברים כבר נאמרו. במקרה של ישראל, הגורם שמשך את ישראל פנימה, היו בעיקר הפלנגות, שאחר כך קראו להם הכוחות הלבנונים, אחרי שבשיר ג'מייל הצליח לאחד את המיליציות הנוצריות בדם ואש. זה קשה להאמין שמדינת ישראל שיתפה פעולה עם אדם שהזמין שותף במיליציות הלבנוניות, אבל שהיה ממשפחה יריבה, את טוני פרנג'יה, הזמין אותו כמו ממש בסרטי המאפיה, לפיקניק על יד הבריכה, עם האישה ועם הבת שלו והכל. וכמו שבסרטים של המאפיה, שבן אדם יוצא מתוך העוגה ומרסס מסביב, זה בדיוק מה שעשו שם. חיסלו את טוני פרנג'יה, את אשתו, את ביתו, והמיליציה שלו נאלצה להשתתף ולהצטרף לזה. אותו דבר עשו גם למיליציה של הנמרים, של דני שמעון. גם שם זה נעשה בכוח ובצורה אכזרית ביותר, שקשה מאוד לעלות על הדעת. עכשיו, כאן היו מטרות שונות, כמו שאמרתי קודם, לממשלת ישראל ולהנהגה הצבאית, היו מטרות שונות. מבצע שלום הגליל 40 קילומטר. האורנים הגדול של שר הביטחון דיבר כבר על להגיע לביירות ולהתעמת עם הצבא הסורי. זה מה ששרון ורפול רצו. עכשיו, למה בגין השלים עם הדבר הזה? אתם שואלים את עצמכם, איך הוא יכול היה להשלים? הרי הוא ראה ש-40 קילומטר הפכו ל-80 קילומטר, או ל-90 קילומטר. אז פה יש הבושה של הדרג המדיני. מה, הדרג המדיני ילך ויגיד לציבור, אני מצטער, הטעו אותי? אתם יודעים מתי בגין אמר, הטעו אותי? או מתי הוא אמר, אני לא יכול יותר? זה כבר היה ב-1983, כשהוא הבין שהסבך הלבנוני היה טעות איומה שלו, והוא לקח אחריות וקם והתפטר. אבל עד אז הוא לא היה מסוגל לעשות את זה, ולכן הוא המשיך עם זה, והלך עם הקו של שרון. בממשלה היו קולות מאוד מאוד חריפים, על כך ששרון קודם מתקדם, ואחר כך מבקש את האישור בדיעבד מהממשלה. עכשיו, בישראל לא הבינו מעולם, ולפי דעתי גם היום לא מבינים, את הסבך של הזירה הלבנונית, הפיצול העדתי, משפחתי, היריבויות ההיסטוריות, בין דרוזים לבין נוצרים, בין שיעים לבין סונים, ההשפעה של סוריה, ובמיוחד כאשר מתחילת 1982 נכנסה גם איראן לתמונה, ואנחנו לא ידענו דבר על כך. זה היה מאוד מאוד סודי, באותם ימים התחילו קצינים ומדריכים של כוחות משמרות המהפכה האיראנים להקים את חיזבאללה, שאפילו לא ידענו על גוף כזה בהתחלה, ורק בהמשך הזמן, ב-83-84, התברר שיש פה ארגון מהסוג הזה שלא ידענו עליו קודם. עכשיו, תראו, סברה ושתילה, פרשת הטבח במחנות הפליטים הפלסטינים, הייתה בעצם ניסיון, לא ניסיון, אלא מאמץ מכוון של בעלי הברית הלבנונים, הכוחות של הפלנגות, לסבך את ישראל בסוגיה הזאת, ואני מוכרח להגיד שגם אני גיליתי דבר חדש שלא ידעתי, והוא נחשף בסרטים, בסרט הזה על לבנון, שבו נאמר שבעצם האיש שפיקד על הטבח הזה, אליך בקה,
היה בעצם סוכן כפול שפעל גם עם ישראל וגם עם הסורים. והסורים היו מאוד מעוניינים לסבך את ישראל בפרשה הזאת, והטבח כמובן נזקף לחובתה של ישראל, כי היא הייתה הריבון באותו זמן באזור ביירות. זה גרם כמובן למשבר אמון מאוד מאוד חריף, אבל לא סיים את שיתוף הפעולה, כי ישראל אחר כך סייעה, המשיכה לסייע לנוצרים בהמשך. עכשיו, ההישג האסטרטגי, ואי אפשר לקחת את זה מישראל, ההישג האסטרטגי היחיד והעיקרי מלבנון, ממלחמת לבנון, היה הגירוש של מפקדות השב והכוחות שלו מביירות, שבעצם בזה היה אמור הכל להסתיים, אבל ישראל כאמור לא סיימה את זה, והתוצאה הייתה שהעסק נמשך ונמשך ונמשך. ב-83 ישראל חתמה הסכם שלום עם לבנון, צריך לצאת באיזשהו הישג, והיא נסוגה לנהר האוולי מדרום, לשוף, אבל שוב, לא הייתה הבנה שבעצם ההסכם הזה לא יכול להמשיך להתקיים, מפני שכל העדות האחרות בלבנון התנגדו לו, ולמרונים שתמכו בנשיא אמין ג'מייל אחרי שבשיר נרצח לפניו, בעצם לא יכלו להחזיק את ההסכם הזה לבדם. אני חייב לרוץ קצת עכשיו, ואני אסדר את זה ככה שאני אדבר על גורמי ההתנתקות בהקשר גם של ישראל. תראו, ככל שאתה מתרחק מהשגת המטרה המקורית, אתה מבין שאתה נמצא בדפיציט, בהפסד. ואם זה באה ההתשה הצבאית, הכלכלית, שלה יש מחיר גם בדעת הקהל, לא רק במדינות דמוקרטיות, אלא גם במדינות לא דמוקרטיות. אנשים חשים את המשמעות של הרוגים, של מחיר כלכלי וכיוצא בזה. באה בעקבות זה מחאה אזרחית. בישראל זה התחיל בעקבות, עוד לפני סברה ושתילה. סברה ושתילה הביאה למחאה הגדולה ביותר, מדברים על 400,000, המספר האגדי הזה, אבל המחאה האזרחית התחילה עוד קודם לכן, כשאנשי מילואים חזרו מלבנון, פשטו את המדים והלכו להפגין בכיכר, שהיום קוראים לה כיכר רבין. חילופי ממשל לפעמים יוצרים את האפשרות להתנתק, כי הממשל החדש איננו בהכרח מזוהה או מזדהה עם המטרות של הממשלה הקודמת. במקרה של ישראל, תזכרו שב-1984 קמה ממשלת האחדות הלאומית של הליכוד והעבודה, רבין היה שר הביטחון ופרס ראש ממשלה, וזה בעצם מה שאפשר לקבל החלטה לצאת מרוב שטחה של לבנון, ולהתייצב על רצועת הביטחון. יש פה גם סיבות נוספות כמובן, היוקרה של השחקן שמתערב, הולכת ונפגמת, מבינים שהוא כושל, שהוא לא מצליח, ויש כמובן הגורם של השחיתות וחוסר היעילות של בעלי הברית. זה נכון מאוד מאוד לגבי וייטנאם למשל, זה נכון מאוד לגבי תימן, זה נכון מאוד גם לגבי לבנון. אז ב-1985 ישראל נערכת על רצועת הביטחון, שאני רוצה להעמיד אתכם קצת על האנומליה של רצועת הביטחון. לכאורה המטרה הייתה למנוע חדירות, אבל במקומות מסוימים העובי, העומק של רצועת הביטחון היה לא יותר מ-2.5 קילומטר. איך מונעים מרקטות לעבור מעל השטח הזה? אז כמעט ולא היו חדירות בתקופה שבין 1985 ל-2000, אבל היו אין סוף של ירי מטלרים, ירי רקטות על שטח ישראל, וכשיורים על אזורים אזרחיים, אז זה כמובן הופך להיות לדבר מאוד מאוד משמעותי, נכון? וחזבאללה, שהפך להיות המיליציה העיקרית שנלחמת בישראל, בדרום לבנון, ככל שישראל נשארה באזור הזה, אתם יודעים, אומרים שכשישראל, כשחיילי צהל נכנסו ללבנון, אז קיבלו אותם באורז ובפרחים. אבל ככל שישראל לא הראתה סימנים שהיא עומדת לצאת בקרוב, ככה נוצרה יותר ויותר תחושה שבעצם
צריך להילחם בישראל, והאזור הדרומי, האזור הדרום היה מאוכלס בעיקר בשיעים, וזאת תנועה שהייתה בתקופה הזאת במהפכה, במובן הזה שהיא התפתחה מעדה נחותה, מדוקת בלבנון, לעדה שיצרה לעצמה מרכיבי כוח חדשים, והתחילה לתפוס את המקום שלה גם בפוליטיקה הלבנונית. אז כבר ב-1988-89 בעצם ברור שצד"ל לא מסוגל להחזיק את רצועת הביטחון, וישראל נאלצת להכניס לשם כוחות צבא משלה, בסדר גודל של כ-1,200 חיילים שיושבים בשורה של מוצבים, ובנוסף לכך יש עוד כ-1,000 שעושים כל מיני תפקידים יותר של לוגיסטיים שמטפלים באוכלוסייה ובצבא דרום לבנון וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו תראו, היה ברור לישראל כבר מ-1984, ואני מדבר על יצחק רבין עכשיו, שצריך להגיע להסכם. אבל, ואני הייתי חבר משלחת ישראל לשיחות עם הצבא הלבנוני בנקורה, שהתנהלו בסוף 1984 ותחילת 1985. אבל רבין לא הבין בכלל את השינויים שחלו בלבנון. הוא השלה את עצמו שבאמת הלבנונים יסכימו שתהיה לנו איזושהי מיליציה שם, שאפילו יכירו בה כחלק מצבא לבנון, והיא בעצם תמשיך לשמור על הגבול הצפוני של ישראל. ושהצבא הלבנוני יערך מצפון לרצועה הזאת. הלבנונים לא היו מסוגלים לקבל את זה, וגם אם היו מקבלים את זה, הסורים היו מונעים את היישום של הסכמה שכזאת. ובעצם מכאן והלאה, ממשלות ישראל חותרות להסכם עם סוריה, שיאפשר גם הסדרה של הזירה הלבנונית. זה מה שעשה רבין כשהוא נעשה ראש ממשלה ב-1992, זה מה שעשה אחר כך גם, הוא ניסה לעשות בנימין נתניהו, זה מה שניסה לעשות אחר כך גם אהוד ברק, ואפילו לאחר מכן גם לא, אהוד ברק, זהו, אני לא, אחרי זה כבר לא היה. עכשיו, האסון של המסוקים בפברואר 1997, מעלה בפעם הראשונה בעצם את שאלת נוכחות צהל בלבנון לשיח הציבורי. קודם לכן לא דיברו. אני רוצה להגיד לכם, צהל לא אפשר לכתבים, גם לא לכתבים צבאיים, לבקר באזור דרום לבנון ולסקר את מה שקורה שם. גם לא העסיקו אנשי מילואים בדרום לבנון, כדי שלא ילכו הביתה ויספרו. אתם יודעים, חיילים צעירים אומרים להם, אתם צריכים לשמור הכל בסוד, אז הם מאוד ממושמעים, והם לא מדברים, והם גם לא פונים אל הציבור. אבל ב-97, כל הקשר השתיקה הזה נשבר, ומתחיל בעצם דיון ציבורי ער ותוסס. מה אנחנו עושים בדיוק בלבנון? למה אנחנו שם? על מי אנחנו מגנים בדיוק? האם אנחנו מגנים על צד"ל? האם אנחנו מגנים על עצמנו? הרי אדם כמו אביגדור קהלני, גיבור מלחמת יום הכיפורים, הגדיר את החיילים של צה"ל באזור דרום לבנון כברווזים במטווח. אלה המילים שלו, אז. אז השיח הציבורי בעצם מערער על ההנחות שביסוד רצועת הביטחון. ואין לצבא תשובה טובה. אם זה כדי למנוע רקטות, אז הרצועה לא מספיק עמוקה. אם זה כדי למנוע חדירות, אז לא היו חדירות במשך שנים. אז על מה אתם מדברים? יש גם שינוי ביחס כלפי אובדן חיי חיילים, זה הופך להיות לנושא מאוד מאוד כאוב בשיח הציבורי הישראלי. ומעל לכל זה יש התחכום הגדל והולך של ההתקפות של חיזבאללה, שלומדים מהניסיון של עצמם, אבל גם ממדריכים שיש להם מדריכים איראנים. עכשיו תראו, במבט לאחור, כמו שאמרתי קודם, אסון המסוקים בעצם הוא התחלת הספירה לאחור של יציאת צהל מלבנון. זה ממבט של היום כמובן. מתחיל דיון ציבורי, קמה תנועת 40 אמהות, תנועה נוספת שנקראה קו אדום, התנועה של יוסי ביילין שנקראה התנועה ליציאה בשלום מלבנון, ויש הרבה מאוד דיון ושיח בנושאים האלה, והפוליטיקאים חייבים להתייחס, הם לא יכולים יותר להסתתר מאחורי כל מיני אמירות סתומות, הם צריכים לתת תשובות, ואין תשובות. אז בממוצע ישראל מאבדת בין 1985 לשנת 2000, שבה יצאה ישראל סופית ובאופן חד צדדי, ישראל מאבדת בין
25 ל-30 חיילים בשנה. עכשיו, יש כאלה שחושבים שזה מחיר נסבל, סביר, אבל השאלה שהתעוררה, ואני יכול להגיד לכם שבהרבה מאוד דיונים שהיו לי עם מנהיגים ברמות שונות, אז כבר הייתי משוחרר והייתי איש אקדמיה, בין אם זה עם אנשי צבא ובין אם זה עם ראשי ערים או חברי כנסת או שרים, הייתה, השאלה היא לא אם זה מחיר סביר, השאלה היא אם הוא הכרחי המחיר הזה. ועל זה אנחנו ערערנו ויצרנו יותר ויותר הסכמה ציבורית, והעובדה היא שבערב הבחירות של 1999, הבחירות לראשות הממשלה, בעצם רוב החברה הישראלית באמצעות משאלי עם, הראתה שהיא בעד יציאה חד צדדית מלבנון, ולאור זה ברק מבטיח במערכת הבחירות, שאם הוא ייבחר, תוך שנה הוא יוציא צהל מלבנון. עכשיו, דרך אגב, מיד אחרי שברק מבטיח את ההבטחה הזאת, גם שני המועמדים האחרים לתפקיד ראש הממשלה, בנימין נתניהו ויצחק מרדכי, גם הם הולכים אחריו ואומרים את האמירות האלה. עכשיו, במערכת הביטחון הייתה התנגדות מוחלטת לעניין הזה. לכאורה, בגלל סיבות צבאיות, בפועל זה היה בעצם מפני שאף אחד לא רצה להפנות עורף לחיילי צדל ובני המשפחות שלהם, כי מה יהיה עליהם? אני יכול להגיד לכם שיוסי ביילין למשל התחיל לקיים מגעים דיפלומטיים עם נציגי ממשלות זרות, כמו קנדה, צרפת, כדי שיוכלו או יסכימו לקבל את הנוצרים, או חלק מהם לפחות, ובני המשפחות שלהם, כמהגרים אל המדינות הללו. אבל בעיצומו של המאמץ הזה, ולמרות ש צהל כבר ממרץ 2000, כשהממשלה מחליטה, ממשלת ברק מחליטה לצאת מלבנון באופן חד צדדי, בעצם לוח הזמנים שנקבע שהיציאה תהיה מתישהו בסוף יולי, בסוף יוני, תחילת יולי, בעצם הכל התמוטט, מפני שאי אפשר לדבר על יציאה בלי שזה ישפיע על צבא דרום לבנון, והוא באמת, לאור מה שקורה בישראל, אנשים מבינים שמתישהו זה הולך להגיע, ולכן הצבא מתחיל להתפורר. אז הדרוזים חזרו לכפרים שלהם, והשיעים הצטרפו לחזבאללה בחלקם, ובחלקם הלכו בחזרה לכפרים שלהם. אלה שנשארו בשירות של צדל, שלא הייתה להם ברירה, אלה הנוצרים. כמה אלפים טובים של לוחמים, יחד עם בני המשפחות שלהם, הם הגיעו לסדר גודל די נכבד של למעלה מ-10,000 בני אדם. עכשיו, כאשר כל העסק הזה מתמוטט, ובבת אחת הממשלה או צהל נאלץ לתת הוראה לקום ולצאת, ב-24-25, בלילה 24-25 במאי 2000, בעצם אין ברירה לנוצרים האלה ולבני המשפחות שלהם, אלא להימלט לשטח ישראל. הנסיגה הזאת הפכה לאורך זמן לסמל של ביזיון, שכי צהל השאיר מאחוריו גם כלים כבדים, גם סודות ביטחוניים, כולל של שמות של משתפי פעולה, בכספות שנשארו בעינם ועזבו אותם כפי שהם, ועוד כמה וכמה דברים אחרים שאני לא אכנס אליהם. לסיכום ככה, בכמה מילים, תראו, זאת הייתה פעם ראשונה בעצם במדינת ישראל, שבה החברה האזרחית כפתה מהפך במדיניות הביטחונית, וזה למרות ההתנגדות של הממסד הצבאי והביטחוני. בדרך כלל בישראל קיבלו את ההחלטות של הדרג המדיני-ביטחוני ללא ערעור עד 1973. ב-73 כמובן בגלל ההפתעה ובגלל הטראומה נשבר משהו באמון, אבל במלחמת לבנון זה הגיע כבר לנקודת רתיחה. ולא במקרה אהרון יריב, שהיה בשעתו ראש אגף המודיעין, קרא למלחמה הזאת מלחמת ברירה, מפני שישראל לא הייתה חייבת להילחם, לצאת למלחמה הזאת, ושזה בעצם היה בחירה של ישראל. עכשיו, אורי לוברני, שהיה מתאם פעולות הממשלה בלבנון מטעם משרד הביטחון, לאחר היציאה במאי 2000, נשאל על ידי הפרשן המדיני של ידיעות אחרונות,
נו, תעזרו לי, מה שמו היה? טוב. זאב שיף. לא, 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 לא. לא, ידיעות של ידיעות. שיפר, לא, שיפר. לא, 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 רגע. אז הוא שואל אותו, מה הייתה הטעות הכי גדולה של ישראל? ואורי לוברני אומר בצורה מאוד מאוד ככה, כנה, הוא אומר, חשבנו שאנחנו יכולים להיות סוריה, שתהיה לנו מיליציה משלנו בלבנון. זה היה הדבר הכי קשה לישראל לוותר עליו. ישראל חשבה שיש לה פה כוח שנלחם בשבילה, שמונע חדירות, למה לא לשמור עליו? ולמה לא להישאר שם? ישראל לא הבינה שבעצם על ידי המשך הנוכחות בלבנון, היא מאפשרת לחיזבאללה לצבור עוצמה, יוקרה, ולגרום לכך שבעצם הוא הופך להיות במשך השנים הללו, לגורם מספר אחד בלבנון, מין מדינה בתוך מדינה, אבל מדינה ששולטת בעצם בלבנון. עכשיו, תסתכלו על מחיר הדמים שהיה, שישראל שילמה. צדל, בתקופה שבין 85 ל-2000, שילם מספר גדול יותר של הרוגים מאשר צהל, אבל עדיין השאלה הייתה, האם ישראל יכלה לצאת מלבנון בצורה יותר מסודרת, ובצורה כזאת שתדאג לאוכלוסייה של בני המשפחה וגם של החיילים. הבעיה המרכזית פה הייתה היעדר אומץ לב פוליטי, לקום ולהגיד, נכשלנו בזה, או הצלחנו באופן חלקי, ואנחנו חייבים לצאת, כי אין לנו יותר מה לחפש בלבנון. אלא שזה לא קרה, ובסופו של דבר, רק כאשר הפוליטיקאים הבינו שדעת הקהל תומכת ביציאה חד צדדית, כלומר, ערב בחירתו של ברק לראשות הממשלה, הממשלה הייתה מסוגלת לקבל את ההחלטה הזאת, כי זאת הפוליטיקה. אתה עושה הוא פועל על פי השבשבת שנקראת דעת הקהל. אני אעצור פה, אני לא יודע אם יש לנו זמן, אבל אם יש לכם שאלות, אני מאוד מאוד אשמח לענות. יופי, אני חושב שקודם כל תודה רבה אברהם על ההרצאה המאלפת. אני מציע שעכשיו נפתח את זה לשאלות. בוא נראה איך עושים את זה. רגע, אתה צריך לעשות סטאפ שייר, אני חושב, אבל רגע, אולי אני יכול לעשות את זה בעצמי. רגע, אברהם, יופי, אז תודה רבה על ההרצאה המאלפת שמשולבת בה גם תבונה מחקרית אקדמית, ובעיניי חשוב יותר התבונה האישית של התבוננות של אדם שמביט ממש מקרוב, מביט מקרוב על התהליך הזה לאורך שנים. אני הייתי רוצה קודם כל להתחיל עם הסטודנטים, הבמה פתוחה לשאלות, בבקשה. בבקשה, נריה. האם אתה יכול להקביל את ה... להקביל או לא להקביל, או לעמוד על ההבדלים בין היציאה והשהות בדרום לבנון לבין השהות והיציאה מרצועת עזה? שאלה מאוד טובה, מפני שבתקופה של שנות ה-90, בעקבות פרוץ האינטיפאדה הראשונה, נוצרה בעצם בצהל מין, נוצר אתוס שאומר, עדיף לשרת בלבנון, כי שם אתה עושה ממש ממש לחימה, שם אתה חייל, שם אתה עושה את הדבר האמיתי. לעומת זאת, בשטחים אתה עושה עבודות שיטור. והרבה פעמים נתקלתי בחיילים, שהייתי נוסע לצפון ולוקח איתי טרמפיסטים, לא סיפרתי להם שאני בארבע אמהות, אבל שוחחנו קצת, והם היו מאוד מאוד גאים בכך שהם משרתים בלבנון ולא בשטחים. כי בלבנון זה היה ממש ממש התפקיד שהם נועדו למלא, לעומת התפקידים של שיטור ועבודה מול אוכלוסייה אזרחית ברצועת עזה או בגדה המערבית. אז עכשיו, ההקבלה של היציאה היא סוג אחר לגמרי. אבל אני יכול להגיד שבשני המקרים ישראל הגיעה לנקודה של הבנה, שהיא לא שולטת באזורים האלה, והיא לא מסוגלת להחזיר לעצמה את השליטה, אלא במחיר כבד מאוד, שהופך את העניין ללא כדאי. במקרה של שרון והיציאה ב-2005, היו גם נסיבות פוליטיות ספציפיות, שקשורות באינטיפאדה השנייה, וביציאה מהאינטיפאדה השנייה, ובתוכניות של בוש,
תוכנית מפת הדרכים, שיצרו איזו קונסטלציה שאפשרו לשרון לעשות את המהלך הזה. היו לזה כמובן גם סיבות נוספות, העניין הדמוגרפי שלא קיים לגבי לבנון, כאשר ישראל יוצאת מעזה, נוצר לכאורה מצב שיש לנו פחות 1.5 מיליון או קרוב ל2 מיליון פלסטינים בשליטה של ישראל, למרות שהם בעצם נשארו בשליטה של ישראל, רק לא ישירה. אבל זה יצר איזה דימוי כביכול שישראל פתרה את הבעיה הדמוגרפית בחלקה לפחות, ועכשיו נשארנו רק עם הגדה המערבית, אז השד לא נורא כל כך כביכול. אוקיי, בבקשה, עידן. כן, תודה. קודם כל, ההרצאה ממש מעניינת, ממש התעניינתי. השאלה שלי, אני לוקח דווקא למקום של השולחן העגול, כי הבנתי שהיה נתק מוחלט בין המודיעין לבין המוסד, לבין ראש הממשלה, לבין שר הביטחון וכו'. עכשיו, השולחן העגול הזה נובע משולחנות עגולים אחרים שיורדים בהיררכיה למטה, זאת אומרת, מהחיילים למטה ועד למעלה, ואיפה זה עומד. השאלה שלי, אם אתה רואה את ההתפתחות היום, בדור שלנו, בשנה שלנו, התקדמה, כי יותר מחוברת, יותר מחוברת לא בהכרח למלחמה רק, אלא גם בפרקטיקה של המציאות, זאת אומרת ביום-יום, או שעדיין יש איזשהו חזון שמישהו מוביל, והמחיר הוא יכול להיות מחיר גבוה, או בהכרח תלוש מהמציאות, או מנותק מהשכבות הנמוכות יותר. שואל אם יש מצב היום מהסוג הזה? אם המסקנות נלמדו, זאת אומרת שעכשיו השולחן העגול יותר מחובר, זאת אומרת המודיעין יותר מחובר לשר הביטחון, ומה שקורה בפרטיקה האגמית מחובר למודיעין ולשר הביטחון, ועד השכבות למטה בעצם, או שזה בעצם עדיין קורה, אם אתה פשוט רואה את זה ואת הדברים באופן יותר מקצועי, עם יותר ניסיון, אני יותר אשמח לשמוע את דעתך. אני לא יודע אם אפשר לומר שהיום יש מצב דומה, כי למשל בכל מה שנוגע לתוכניות לתקוף את איראן, המוסד וצהל היו בעמדה אחת, כמו שאתה בטח יודע. וזה מאוד תלוי בראש הממשלה וביכולת שלו לאחד את הכוחות השונים שעומדים לרשותו מבחינת אספקת מידע ויכולת לתת ניתוחים וכן הלאה וכן הלאה. אני לא בטוח שזה נכון לגבי כל מקרה או כל נושא ונושא, אבל נדמה לי שהמצב של לבנון היה שונה מאוד מפני ש... כאן היה מעורב איזה גורם זר, איזה גורם אחר, לנו לא היה קשר עם הנוצרים הצפוניים, כמעט. פה ושם פגשנו, כמו שאני פגשתי את בשיר ג'מייל ואחרים, אבל מי שהתעסק איתם זה היה המוסד. והמוסד החזיקו אותם רחוק מאיתנו כמה שאפשר. ותשים לב שכאשר ועדת כהן פסקה את המסקנות שלה, אף אחד במוסד לא שילם מחיר. מי ששילם את המחיר זה ראש אגף מודיעין, הרמטכ"ל של צה"ל, עמוס ירון שהיה מפקד אזור ביירות, וכמובן הרמטכ"ל רפאל איתן ושרון. אבל המוסד לא נגעו בו, מפני שהוא רק טיפל בעניינים של הנוצרים, אבל ההערכות שלו היו מאוד מאוד חשובות, מאוד מאוד מכריעות, מפני שלראש המוסד, תזכרו, יש גישה ישירה של ראש הממשלה. ראש אמן צריך לעבור דרך... הרמטכ"ל, דרך שר הביטחון, כדי להגיע לראש הממשלה. לראש המוסד יש גישה ישירה, ואני מאמין שהייתה השפעה גדולה מאוד לדבר הזה. אבל נדמה לי שהיום התמונה היא שונה, גם בגלל שאין לנו גורם שלישי שאנחנו, שרק חלק מאיתנו מתייחסים אליו, והיתר לא יודעים מה קורה שם, כן? ואגב, אמן כל הזמן, לאורך כל התקופה, עד המלחמה ב-82, חזר ואמר ברית עם הנוצרים בצפון היא מוגבלת מבחינת המשמעויות שלה, שאנחנו לא יכולים לסמוך עליהם, שבסופו של דבר הם ירצו להיות חלק מהעולם הערבי ולספק את הסחורה בשביל שיחשבו אותם לערבים, למרות שאני מוכרח לספר לכם שמנהיגים נוצרים שנפגשתי איתם תמיד אמרו, אולי נדבר צרפתית, לא, אמרתי, אולי נדבר ערבית, אין בעיה, לא, ערבית הם לא ידברו, מה פתאום, זה השפה שלהם, הם ידברו באנגלית במקום, אז, כי אני לא מדבר צרפתית כל כך קצת, אבל אז תמיד הייתה הצעה שלי, בואו נדבר ערבית, לא, חס וחלילה, אנחנו ערבים, מה, אנחנו חלק מהעולם המערבי וכן הלאה וכן הלאה, אז אין לנו היום עסק עם גורם כזה, אין לנו היום גורמים אחרים שאנחנו משתפים איתם פעולה, ושלחלק מהקהילה אין קשר אליהם. אז לכן אני חושב שהיום שיתוף פעולה הוא יותר מהודק, נגיד ככה. אני חושב. תודה לך.
שאלות נוספות? בבקשה, חברים. אוקיי, אז אני ארצה לקחת כמה שאלות. אני אתחיל עם שאלה אחת שהיא קצרה יותר. האם אתה יכול להגיד לנו, להגיד את הדברים החיוביים, כן, מי באמת בימים האלה, ב-83-84, עמד לצדך ביוזמה הזו לשכנע את המטכ"ל ואת הרמטכ"ל שצריך לסגת בצורה חד צדדית לגבול? לא מי לא, כי אני יודע שאנחנו לא רוצים לפגוע באף אחד, אבל מי כן? מי היה אמיץ מספיק להגיד את זה? אני באותה תקופה הייתי בתפקיד של עוזר של ראש אמן, אהוד ברק. הייתי בין תפקידים, אז הייתי מין פקק כזה. וכתבתי בשבילו כל מיני מסמכים, והלכתי איתו לפעמים לישיבות המטה הכללי, ואז גם עלה בדעתי להתחיל לטפל בנושא הזה, וכתבתי כמה וכמה מסמכים. אהוד ברק מההתחלה, בארבע עיניים, תמיד אמר לי, זה הדבר הנכון לעשות. לסגת באופן חד צדדי ולצאת מלבנון. בפורום המטכ"ל הוא לא העז לומר את הדברים בגלוי, וגם לא כמובן בפומבי, באיזושהי צורה אחרת. אני דיברתי עם ראש אגף, היום קוראים לזה לוגיסטיקה, אז קראו לזה אפסנאות, אני חושב. מנחם עינן, הוא השתכנע. אני דיברתי עם אורי אור, שהיה מפקד אלוף פיקוד צפון. הבאתי לו את המסמכים. והוא אמר לי, אתה יודע מה? אתה צודק. זה מה שצריך לעשות. אמרה מצנע, שהיה אלוף פיקוד מרכז, קיבל את זה. אילן בירן, שגם הוא היה אלוף, ולימים אלוף פיקוד מרכז, גם הוא השתכנע. אבל כאשר הדברים הגיעו לנקודת הכרעה, שהרמטכ"ל אומר בפורום מטה כללי, לראש אגף התכנון, ודופק באגרוף על השולחן, ואומר, אני הוריתי לא לעסוק באופציה של נסיגה חד צדדית לגבול הבינלאומי, אתם מבינים כבר שבעצם לכל הדיון הזה, שצהל כאילו עושה בדיקה של אופציה א', אופציה ב', להישאר על האוולי, או לסגת לרצועת ביטחון, או בכלל לאיזשהו קו שהוא בתוך לבנון, אז זה בעצם זה מקח, לא רוצה להגיד, זה פשוט הטעיה מכוונת, כי אם אתה מוציא מכלל אפשרות אופציה וקצינים שם אמרו לו, אבל אברהם סלע כותב מסמכים שכבר אי אפשר להתעלם מהם, אז הוא אומר, אבל אני הוריתי לא לעסוק באופציה הזאת. זאת אומרת שבכלל מההתחלה רצו לשמור על צדל, נקודה. ולכן האופציה הזאת לא באה בחשבון. עכשיו, בדיון אצל הרמטכ"ל, שהיה באמת סוריאליסטי קצת, אני בא בתור הקצין הכי זוטר בפורום, כולם מסביב אלופים והרמטכ"ל, ואני מציג את הדברים שלי, ואחר כך האלופים מתייחסים אחד-אחד, והרמטכ"ל נדהם לראות שרובם הגדול מדברים בחיוב על נסיגה חד צדדית, ואומר, מה זה פה? עשיתם קמפניה? אתם יודעים מה זה המילה קמפניה? קמפניה זה מזימה, זה משהו שרוקמים בקבוצה, כדי לעשות משהו נגד מישהו שלא יודע על זה. ואז הוא אומר, טוב, עכשיו נעשה הפסקה, הביאו סנדוויצ'ים, קפה, נצא החוצה, נשתה נאכל. עשינו הפסקה של 20 דקות, חזרנו לדיון, ואלוהים יודע מה קרה ב-20 דקות האלה, אבל אז התבררה התמונה שאני רוצה להעמיד אתכם על, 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 על מהותה, כי זאת התמונה של אנשים שפועלים ברמות האלה. פתאום מי שהיה בעד ישב על הגדר, מי שישב על הגדר קודם עכשיו היה נגד, והתמונה הייתה פתאום שונה לגמרי, ומסתכל עליי הרמטכ"ל ואומר, אתה רואה? אין לך תמיכה. כאילו הוא צריך להצטדק בפניי, מי אני בכלל? סגן אלוף לעומת אלופים ורמטכ"ל. זאת אומרת, אנחנו מדברים כאן על מצב שבו יש קיבעון, מישהו החליט שככה צריך להיות, וכל היתר לא מעניין, אבל הקצונה הבחירה, שהתפקיד שלה היה לעמוד על הדברים האלה, ואם הרמטכ"ל לא מסכים, אז הולכים לשר הביטחון ומדברים איתו. אגב, אני באמצע שיחות נקורה, יצרתי קשר עם הקצין השיעי, אנחנו דיברנו עם קצינים, אחד שיעי, אחד סוני, אחד דרוזי, אחד מרוני, אחד יווני קתולי. אתם מבינים? זה ממש ייצוג של כלל העדות החשובות בלבנון. יצרתי קשר עם הקצין השיעי,
והוא הסכים להעביר מסר משר הביטחון לנבי ברי, שהיה אז יושב ראש הפרלמנט הלבנוני, ובעצם המנהיג החשוב ביותר של העדה השיעית. אלא שבמקום להעביר לו את המסר שאני חשבתי שצריך להעביר אליו, כלומר, שהם ייקחו את השליטה באזור דרום לבנון, רבין התעקש שהוא רוצה שצדל יחשב כחלק מצבא לבנון, כלומר, זה בעצם היה לומר ללבנונים, לא רק שאני תוקע לכם שתי אצבעות בעיניים, אתם גם תגידו לי תודה. אז זה לא היה רציני, זה לא היה רציני. במילים אחרות, העיוורון, ולכן אני קורא לזה מצעד העיוולת, העיוורון הזה, המחשבה הזאת שאתה יכול באמת בכוח, ואם לא בכוח, ניסית לנהל מסע ומתן, אבל אתה רוצה לפי התנאים שלך, כשאתה לא מבין שמבחינת הרכב הכוחות בלבנון, זה לא ילך, זה לא יכול לעבוד. אבל כאמור, המחשבה הייתה, מה אתה מדבר על לבנון? לבנון זה לא מדינה בכלל. לכן, כמו שאבנר סיפר לי אתמול, בשיחות עם טייס בחיל האוויר, הטיסות מעל לבנון לא נחשבו להפרה של ריבונות, כי זאת לא מדינה, אז אין לה ריבונות בכלל. זאת התמונה, זאת התמונה, והקצונה הבחירה עשתה את החשבון שלה, כמו שאמר לי פעם מישהו מקורב לאהוד ברק, הוא אמר, אסור לו לטעות, אסור לו לעשות שגיאה, כי הוא לא יהיה ראש ממשלה ככה. זה נשמע, אבל זה מתוך החדר, סליחה, אבל... כן, אני חושב הסודות יצאו החוצה סוף סוף, ואני חושב שזו תמונה די מדהימה ש... ב-83-4 יש דיון במתכ"ל שכמעט מחזיר אותנו לגבול הבינלאומי, ורוב האלופים הם בעד, ובסוף איכשהו... האמת, זה היה בינואר 1985, ימים אחדים לפני החלטת הממשלה לסגת לאזור הזה של רצועת הביטחון. וכאמור, אתם יודעים שבהתחלה נאמר יציאה לגבול הבינלאומי, ורצועת הביטחון זה כאילו היה איזה סרח עודף שבכלל בשליטה של צדל. והציבור הישראלי קיבל את זה, ורק לאחר זמן התברר שבעצם צהל יושב בדרום לבנון, וחיילים נהרגים שם, על הגנה של רצועה או של אזור, שלא ברור מה היא נותנת לישראל. אבל העלמה הזאת של המידע, היצירת הערפל הזה, מהתקשורת, מדעת הקהל, הפכה להיות לגורם מאוד מאוד חשוב, כדי שאנשים לא הבינו באמת מה קורה בלבנון. אוקיי, טוב, אני רוצה לשאול שאלה אחרונה. בבקשה. שאלה כללית יותר. אתה תיארת איזושהי סכמה של הסתבכות של מדינות במדינות שכנות, עם כללים אפילו של ניתוח, שאנחנו יכולים לראות בדיוק מתי וזה קורה ולמה. השאלה שלי כזו, האם איראן מסתבכת עכשיו בסוריה? כמו שאנחנו הסתבכנו בלבנון, וכמו שהאמריקאים הסתבכו בווייטנאם. אבנר, ואני עוד יש לי שאלה, מה האחרונה? אוקיי, אז אתה שאלה האחרונה. יש טענה כזאת שהאיראנים בעצם נמצאים בתהליך של הסתבכות בלבנון. אני חושב שהיתרון הגדול, בסוריה, סליחה. היתרון הגדול של האיראנים הוא שהם משתמשים בעיקר בסוכנים שהם לא איראנים. זאת אומרת, יש גם איראנים שם, בעיקר הקצינים או אנשים שמדריכים את הפעילות הזאת, אבל יש הרבה מאוד, למשל, עיראקים, שיעים, שמה שקוראים הגיוס העממי. והאיראנים הם יותר הגורם שמאחור, שנותן הנחיות והכוונה. איראן כאיראן היא רחוקה מאוד, היא לא מעורבת באופן באמת באמת עמוק במה שקורה שם. השאלה היותר חשובה בעיניי היא האם המחויבות כלפי חיזבאללה בלבנון, שהיא הרבה יותר עמוקה, היא הרבה יותר ממושכת, היא גם בעלת אופי אידיאולוגי מאוד מאוד חזק, האם שם יש אולי איזשהו סיכוי שיתרחש שינוי, מפני שחיזבאללה בעצם מבחינתם של הרבה מאוד לבנונים הקדיח את התבשיל. זאת אומרת, יש הרבה שנים כבר, שלבנונים נמאס להם מחיזבאללה. אתם יודעים, בהסכם טייף מ-1989, שבעצם הסדיר את היחסים בין העדות השונות וסיים את מלחמת האזרחים כעבור שנה,
נקבע שכל המיליציות יתפרקו מנשקם מלבד חזבאללה. עכשיו, בשביל הרבה מאוד לבנונים, זה היה בלתי נסבל. מה זאת אומרת חזבאללה לא יתפרק מנשקו? בינתיים הוא הפך להיות לא רק בעל צבא מאוד חזק וגדול, מצויד כמו צבא, חוץ מחיל האוויר, יש לו הכל. אבל חזבאללה הוא היום גם גורם פוליטי דומיננטי, שבלעדיו אי אפשר ליצור ממשלה ואי אפשר למשול. אז השאלה היא, האם פה חזבאללה, מה שקוראים, הולך צעד אחד רחוק מדי, ומסניע את עצמו על כל כך הרבה לבנונים, שבסופו של דבר אולי זה יהיה באוכריו, ואיראן תצא מופסדת. אבל גם כשאיראן תצא מופסדת, אם היא תצא מופסדת במקרה כזה, זה לא מחיר ישיר שלה. אז היא תרמה הרבה מאות מיליוני דולרים, או אולי יותר ממיליארדים של דולרים במשך השנים לחזבאללה. היא סיפקה לו אלפי רקטות. היא בהחלט עומדת מאחוריו, ורואה בו גורם מאוד חשוב ששומר עליה, כי בעצם מערך הרקטות והטילים שיש בידי חזבאללה נועד להרתיע את ישראל מלפגוע באיראן. זאת המטרה העיקרית של ציוד חזבאללה בנשק מתקדם או בטילים. מתי זה יקרה? אם זה יקרה, קשה מאוד, קשה מאוד לדעת את זה. אבל כרגע, אם יש תהליך של הסתבכות, הוא מאוד מאוד ראשוני ולא משמעותי מבחינת האיראנים. תראו, במלחמת לבנון השנייה ב-2006, חזבאללה הוקה קשות, והאיראנים כעסו מאוד על נסראללה, מנהיג חזבאללה, על כך שהוא הסתבך במלחמה הזאת. יש אמירות, כאילו האיראנים אמרו לו, לא בשביל זה סיפקנו לך את כל מערך הטילים והרקטות, אלא בשביל גורם אחר, כי מה קרה? הרי הוא ניסה לחטוף חיילי צהל כדי לשחרר עצורים, וזה גרר אותו למלחמה שהוא בכלל לא ציפה לה. זה הסתבכות, זה מסעד איוולת של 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 נסראללה, אבל זה כבר עניין אחר. אז מבחינת האיראנים, הם שומרים על חזבאללה בתור איזה נצרה כזאת ששומרת על איראן מפני ישראל, ולכן חשוב מאוד לשמר את חזבאללה ככזה. האם הוא יוכל להמשיך הרבה זמן ככה? קשה מאוד לדעת מה יקרה בלבנון, איך לבנון תיראה בעוד שנה, שנתיים, 10 שנים, מי יודע? תודה. עזמי, בבקשה. טוב, פרופסור אברהם, אני מהסטודנטים הגאים שלך, והתיאוריות שלך למדתי על בשרי. על יסוד. לא רק עניין של התיאוריה שלימדת אותנו, אני לקחתי את התיאוריות שלך, ועשיתי אותם כהלכה, ולמדתי ולימדתי את הפלסטינאים, ודיברתי אפילו עם המנהיגות של הפלסטינאים בקול שלך. וואלה, תודה. עברנו אינתיפאדה הראשונה, הכרנו את עצמנו באינתיפאדה הראשונה, אני ואתה ואבנר. עברנו אוסלו ביחד. היית קרוב מהמנהיגים שלנו עוד, מפייסל חוסייני. קידמנו הרבה דברים בפרויקטים איתך. נכנסנו לאינתיפאדה השנייה, ושם יש, וזה הנתק, שם הסתבך את הכל. ואני רוצה, שם אני רוצה להגיד לך דבר אחד. הלקח מלבנון, לא כדאי לנו עוד פעם ללמוד אותו אצלנו היום, מה שקורה עם הפלסטינאים והישראלים בתוך השטחים והמקום של העזתים שהיום הוא המקור של חמאסניקים. יש לנו תיאוריה טובה שבלבנון ישראל קמה ויצאה לשחרר את לבנון מהפלסטינאים. זו התיאוריה שרוצים להתחבא מאחוריה. אבל האמת, ישראל כל הזמן היא חוששת מהאנשים שזרקה אותם אחרי 48. דחפה אותם לשטחים, דחפה אותם לירדן, דחפה אותם ללבנון. עכשיו, הם עשו קיין, אתה יודע מה זה, לימדת אותנו מה זה קיין, עשו קיין בבקע, וקמה שמה פתח לנד, ואבו עמר, אני הייתי, אתה יודע, אני ממשפחתו ואני קרוב אליו, ואני עוד, מכל ההיסטוריה שלי דיברתי עם
פלסטינאים שנלחמו, נלחמו בלבנון, ויש לי את התיאוריה וגישה שלהם שם. את כל מה שאני ראיתי, כל הסדרה של הטלוויזיה, כל הסדרה דיברה על הישראלים, לא הביא, ועל לבנונים, ולא כל הלבנונים, אבל פלסטינאים לא היה לך. תופיק תראוי וכמה, רק תופיק תראוי, ומה שהביאו מתופיק תראוי זה קצת, לא הרבה. אני ישבתי עם תופיק תראוי ושמעתי אותו הרבה, וחוץ מתופיק תראוי ישבתי עם הרבה אנשים שנלחמו בישראלים בלבנון. הגישה שלהם, המתודולוגיה שלהם, והיא לחזור לארצה, לחזור לקיין שלנו. הם גירשו אותנו, אנחנו רוצים לחזור. נחזור מתים או חיים, נחזור בשביל ילדינו. שם הייתה האידיאולוגיה של הבקע, ושם החשש הישראלי האמיתי. כל עוד שהפלסטינאים ישבו על הגבול, הם רוצים את החזון שלהם. עכשיו, אחרי כל הבלגן הזה, ישראל ישבה עם אבו עמר, וישבה עם האנשים האלה שנלחמו איתם. זה אומר שהאידיאולוגיה, אתה יכול לשבת אותם, בעלי אידיאולוגיה פוליטית, סוף סוף אתה יכול לעשות פשרה איתם. לקחת 50-50, כמו שאומרים, או קח מה שיש לך בשטחים, אני אקח מה שיש לי בתל אביב, וגמרנו, סגרנו את העסקה. יצא לך אנשים רעים, אתה הוציא, ישראל הוציאה את השדים מהבקבוק. אנשי חמאס ואנשי נסראללה, אי אפשר לעשות אתם הסכם, כי אני למדתי עוד, אני עשיתי עכשיו את התואר השלישי שלי בירדן, באוניברסיטה הצבאית, והתמחיתי בטרור. וישבתי עם סודנים ועיראקים וסעודים, כולם בעלי הון, בעלי כוח פוליטית, ונלחמו עם האנשים האלה. והעבירו לי מסר, האנשים האלה לא נלחמים בשביל אידיאולוגיה, אלא עוד יותר מהאידיאולוגיה, יותר גרוע. אלה הקוראן עצמו, את ההלכה. אני לא רוצה לתת דוגמה, אבל מה שהיום מדאיגה ישראל בכל הקורונה, אלה הבלג הירושלמי, לא רוצה לשמוע מהם, הוא רוצה לשמוע עם הגדול שלהם שנותן להם את ההוראות. לא רוצים לשמוע את ההוראות של המדינה, אלא האבא שלנו, מה שנותן לנו, אנחנו בוטחים, לומדים. זה אותו דבר, יש לך שם בעזה, ויש לך עוד בלבנון, אנשים שהם הולכים לפי התורה, הקוראן, ויש לך את הבלג של האתנה עשריה, אי אפשר להשתיים בהם בהיסטוריה. אם אתה תלמד את ההיסטוריה, הם הכי מסוכנים, הם חמומי מוח. עכשיו, אם אנחנו, זה השאלה שלי, אם אנחנו נעזוב את, אנחנו זה אומר האקדמיים, פרופסור, אני גאה בך, אתה כמו אח שלי הגדול. אי אפשר לעזוב לנטוש את כל מה שקורה היום לפוליטיקאים, אלה הפוליטיקאים המסוכנים. הם לא יודעים את השטח כמו שהסברת. הם לא יודעים את הדמוגרפיה וטופוגרפיה וגיאוגרפיה, לא לשטחים ולא לעזה. המנהיגים שלנו והמנהיגים שלכם, הם לא יודעים מה קורה בעצם בשטח. הם רק רוצים כל אחד שישמור על הכיסא שלו ועל המקום שלו. האם הגיע הזמן לאקדמיים שיגידו את האמת לציבור, לנער שלנו, לילדים שלנו, להגיד להם את האמת, שאנחנו יכולים לשבת ביחד. עוד פעם לחזור מהאינתיפאדה השנייה, לעוד פעם להחזיר את האנשים לשולחן המסע ומתן, עם אנשי האידיאולוגיה, לא אנשי הקיצוניות, הפנאטיות. עוד מעט ישראל, אם תגמור עם האנשים שיכולה לשבת אותם, מי אתם תשבו? עם נסראללה או עם עזה? הם לא ישבו אתכם, כי הם מוצאים אתכם בקוראן אויב. כתבו וכתוב בקוראן זה אויב. הוא לא ישבו אתכם עם אויב. זה מה שאני רוצה לך. הטופוגרפיה של השטחים, זה אותו דבר מה שקורה בלבנון. היום אתה אומר ונותן, ואתה, אני שמעת את ההרצאה שלך, אתה אומר שנכנס ויצאנו ולא עשינו שום דבר, يعني סתם, עשינו מלחמה סתם, לא הגענו. זה אותו דבר היום, היום, מה שאנחנו עושים בשטחים, מה שעושים באבו מאזן, מה שעושים בהנהגה הפלסטינאית בתוך האגדה. אתם מכשילים אותם, לא אתם, המדיניות של היום שקיימת, היא מכשילה את האנשים שיכולים
לעזור לשני העמים לחיות בשלום, לא בשבילנו היום, אני ואני ואבנר, לא בשבילנו, בשביל ילדינו, כי כבר אנחנו חלס, הכרנו ויודעים, עקשנות, זה אלה הפוליטיקאים, אקדמיים יכולים לעזור מאוד, יכולים להגיד, שהיית בתוך ארבע נשים, שהם הוציאו את החיילים מלבנון, בואו נקים משהו דומה לזה, נחזיר את השלום למשולחן המסע ומתן. עזמי, אני אנסה לנסח, עזמי מנפדלק, אני אנסה לנסח את הדברים אולי, כי אמרת הרבה דברים. אחד, האם כל המהלך בלבנון נועד למטרה של דה-טריטוריאליזציה של הפלסטינים, כן? להרחיק אותם מהסמיכות לישראל? ושתיים, זה מה שאני מבין, האם ההסתבכות בלבנון היא לא מקבילה להסתבכות בשטחים? ושלוש, האם לא הגיע הזמן לחזור מהמדבר שהתחיל מבחינת זמן באינטיפאדה השנייה ולשוחח בין הישראלים לפלסטינים? בבקשה. יש הרבה שאלות. אתה תמיד הפרופסור שלי. תראו, ב-2002 קמה תנועה חדשה בישראל שהיוזמת שלה הייתה אחת מארבע אימהות, והיא קראה לתנועה הזאת היום השביעי, כלומר ששת הימים של מלחמת ששת הימים, ועכשיו היום השביעי זה יום לצאת מהשטחים. בסדר? היא קראה לי וביקשה שאני כמובן אצטרף, אני הייתי מאוד מעורב, עשינו כנס יסוד באולם צוותא בתל אביב, והייתה שם מהומה גדולה מאוד. אנשים לא היו מוכנים לשמוע על איזושהי אנלוגיה בין לבנון לבין אגדה או הרצועה. מכל מיני סיבות אידיאולוגיות ואחרות. ואחר כך היו עוד כמה ניסיונות קטנים של אנשים נוספים, כולל אנשי רוח, שגם הם לא הצליחו. אבל תראו, עזמי, אתה חייב להבין ואתה חייב להכיר בכך שהאינטיפאדה השנייה חוללה רעידת אדמה בישראל. אני עוד זוכר את הימים שבהם היו תופסים אותי ככה, בגרון, בחולצה, ואומרים לי, אתה עדיין מאמין בסיכויים לעשות הסכם עם הפלסטינים? גם אנשים שהיו שמאלנים הפכו אם לא ספקנים, אז ממש מתנגדים. זה שבר את הרוח, זה שבר את ההנחה שבכלל הדבר הזה הוא אפשרי. אני לא יודע אם סיפרתי לך, עזמי, או לאבנר, אני הייתי בקפיטריה כשהתפוצץ המטען ביולי 2002. והיה לי מזל, עמדתי מאחורי עמוד בטון, ולא נפגעתי בכלל. ואחר כך, אני הולך עם בגדים ספוגים בדם, כי הוצאתי פצועים מהקפיטריה, ואנשים תפסו אותי ואמרו לי, נו, מה אתה אומר עכשיו? כאילו, רצו לשמוע שאני עכשיו שונא פלסטינים. אז אני לא שונא פלסטינים, ולא שניתי אותם אף פעם, אבל חייבים להבין, שהרושם והעוצמה של האירועים האלה, ההשפעה שלהם על דעת הקהל הייתה, וזה מתברר רק בשנים שלאחר מכן, יותר ויותר. היום קשה מאוד לשכנע את הישראלים שיש בכלל בצד השני פרטנר, כי כולם קיבלו את הגישה של ברק, אין פרטנר, אין עם מי לדבר. אני לא חושב שזה נכון, וגם ממשלת ישראל עצמה, כמו שאתם כולכם יודעים, בזמנו של ראש הממשלה אהוד אולמרט, קיימה או ניהלה את המסע ומתן אולי הכי מתקדם עד אז, ב-2008-2009, כדי להגיע לאיזשהו הסכם, ובסופו של דבר זה לא הצליח, זה לא עבד, זה לא הגיע לנקודה שבה יכלו לחתום על הסכם. כל השוואה בין המצב של השטחים, או הקשר של ישראל לשטחים לבין כל טריטוריה אחרת, היא תהיה טעות, מפני שפה יש אלמנט אידיאולוגי שמתחיל לא ביום שאחרי מלחמת ששת הימים, אלא ביום שבו החליטו להיכנס לירושלים, שזה לא היה בכלל בתוכניות. צריך להבין איזה עוצמה רגשית, סמלית,
הייתה למלחמה הזאת על דעת הקהל הישראלית, איך היא שינתה את פני החברה בכל מה שקשור לשאלה מי אנחנו, איפה אנחנו רוצים להיות וכן הלאה וכן הלאה. אבל אני רוצה לספר לכם כל התנועה של ההתנחלות וכל מה שבא אחריה. וזה לא רק הליכוד, וזה לא רק הימין, זה לא נכון. מי שהחליט והקים את היסודות של מעלה אדומים, של גבעת זאב, של אריאל, זה מפלגת העבודה, ממשלת רבין. לא לשכוח את זה. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים פה על איזה קבוצה מסוימת בתוך החברה הישראלית שהובילה כמו עיוורים את החברה הישראלית. זה לא נכון. זה היה הזרם המרכזי שהלך לכיוון הזה, וחשבו במונחים כאילו של אולי יש אופציה ירדנית, אבל בינתיים אנחנו נתיישב פה ונתיישב שם. למה? כי השטחים האלה חשובים, ואז יהיה לנו קלפי מיקוח וכן הלאה וכן הלאה. כולכם מכירים למשל את הסיפור של האופציה הירדנית, נכון? ממשלת העבודה, ממשלות העבודה דיברו על האופציה הירדנית. שקר וכזב. זה היה חול בעיניים, מפני שמעולם ממשלת ישראל לא יכלה להגיע קרוב אפילו לזה. שלושה שבועות אחרי מלחמת יום ששת הימים, הייתה הפגישה הראשונה עם המלך חוסיין, והוא הסביר שמאחר שישראל סיפחה את ירושלים, אין על מה לדבר. ובלי ירושלים, גם אם ייתנו את כל הגדה עד הסנטימטר האחרון, לא יעזור כלום, כי הוא לא יכול. הוא לא יכול. אז מה ניהלו כל השנים האלה בשיחות עם המלך חוסיין? זה היה יותר תאומים ביטחוניים, מודיעיניים וכאלה דברים. יש אויב משותף, פלסטינים, צריך להילחם בו. זה מה שהיה במגעים האלה. זאת אומרת, מדינת ישראל בעצם, עד שהיא הגיעה, עזמי, אתה מדבר על, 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 על תהליך אוסלו, כדבר שבא אחרי שהפלסטינים מגורשים מלבנון, אחרי שהם מאבדים את האופציה הצבאית, מאבדים את האופציה גם הדיפלומטית, ופתאום, ממש מ-out of the blue, פתאום יש כמו איזו זכייה בלוטו, פתאום פונים אליהם ואומרים, בסדר, בואו ננהל מסע ומתן. בזמן שבישראל בכלל לא חלם אף אחד, כולל לא רבין, על אפשרות שכזאת. אז מה שקרה באוסלו ובתהליך אוסלו, זה גם כן סוג של הטעיה וטעות. אני מוכרח להגיד לכם, אני כותב עכשיו בדיוק ספר על הנושא הזה. רבין הלך בעקבות פרס, רבין חשב שהתהליך הוא רברסיבילי, זאת אומרת, תמיד אפשר לחזור ולעצור אותו בדרך, באיזשהו מקום. את זה אומרים לנו כל מי שעבד עם רבין קרוב אליו, מאיתן הבר וז'אק נריה ואחרים. ומה פרס חשב? אני אגיד לכם מה פרס חשב. פרס חשב שאם יביאו את ערפת לעזה, אז התביעות של הפלסטינים שנמצאים בגולה, כלומר הפליטים של 48, כל אלה כבר לא יהיו רלוונטיים, וערפת ייצג רק את השטחים. והם לא הבינו שהדבר הזה הוא פשוט חסר כל בסיס, חסר כל משמעות, כי בסופו של דבר, ערפת היה מנהיג ארגון השחרור הפלסטיני, שקם עבור הפליטים, וכדי לייצג את הפליטים, מ-1964, עוד לפני ערפת. אז עוד פעם יש לנו כאן מצעד איוולת מסוים. הפעם זה לא צבאי, זה דיפלומטי, אבל הוא הסתיים בטרגדיה צבאית. זה כן. אוסלו זה טרגדיה. אוסלו זה פשוט דבר שלא יאמן איך הוא קרה. אני רוצה להגיד לכם למילת סיכום פה, כי אנחנו מדברים על האיוולת, נכון? אם אתם קוראים בעיון את הספר של אורי סביר, שהיה מנכ״ל משרד החוץ, והיה האישיות הרשמית הראשונה שניהל את המסע ומתן בנורווגיה, באוסלו, עם הפלסטינים, הוא כותב בספר שלו בגאווה גדולה מאוד, תוך 10 חודשים הגענו להסכם, בלי להתייעץ עם כל המומחים של אמן ושל המוסד וכל אלה ושל השבק, שאם היינו עושים את זה, זה לא היה קורה אף פעם. עכשיו, שאתה חושב על זה, אתם יודעים, אותי תפס הסכם אוסלו, כשהייתי בארצות הברית בשנת שבתון, ואני ישבתי כמובן כמו כולם מרותק ומרוגש עד עמקי נשמתי מכל האירוע הזה, אבל מאוד קינאתי בזה, במי שהיה שם וניהל את המסעים ומתנים האלה, אמרתי לעצמי, הלוואי ואני הייתי נמצא שם, אבל אני חושב שאם אני הייתי שם זה לא היה קורה. זה לא היה מגיע לשם, לא היה מגיע להסכם. מפני שאני לרגע אחד לא חשבתי שהארגון השחרור הפלסטיני מסוגל ויכול לומר, תשכחו מ-48. אין דבר כזה.
ואם אתם מסתכלים על המסעים ומתנים, גם בתקופה של, של רבין פרס, גם בתקופה של ברק, ואחר כך גם של אולמרט, נושא הפליטים הוא המחסום העיקרי, ולא שום דבר אחר. אפילו על ירושלים אפשר למצוא איזשהו פתרון. הפליטים, זאת הנקודה שיושבת על המוח של הישראלי, הבעיה הדמוגרפית שכל כך מטרידה את הציבור הישראלי ואת המנהיגות שלו, היא הדבר שחוצץ בינו לבין כל נכונות לחזור ולנהל מסע ומתן בנושא הזה. כי כל פלסטיני שהוא נציג או מייצג משהו, אומר, חק אל-עודה, מוקדס, מוקדס, מוקדס. זכות השיבה מקודשת, מקודשת, מקודשת. מה אפשר לעשות עם זה? מה אתה יכול להגיד על זה? ואז אתה נתקע פה בעסק הזה. עכשיו, אני לא נכנס כבר, אנחנו מדברים על לבנון, ולא ניכנס לכל השאלה של מה יהיה. אני מזמין אותך, אבל תזמין אותך על הרצאה כזאת. כי אבו עמר استشهد בשביל המחסומים החמישה האלה, אחד מהם חק אל-עודה, והשני ירושלים ולאקסה. ואבו מאזן אמר, אני לא יכול לעקוב אותו. תראו, הוא עשה לי מכשול, עשה לי בלוק. אבל אז גם בלי ערפאת, אני יודע שבזמנו אבו מאזן אמר בריאיון לטלוויזיה הישראלית, שהוא לא חוזר לצפת. בסדר. אבל הוא אחר כך הותקף בחריפות על ידי אנשים אחרים, ונאלץ לחזור בו, ולהתנצל, ולהגיד שהוא לא התכוון, וזה וזה וזה. נושא הפליטים הוא באמת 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 נמצא במקום הכי גבוה שאפשר בסולם הערכים של הפלסטינים. הוא מה שנותן להם את הבסיס של הזהות שלהם. מה זה הזהות של הפלסטינים בלי חק אל-עודה, בלי זכות השיבה? מה זה הזהות הפלסטינית בלי אוכלוסיית הפליטים, שהיא היום בסדר גודל יותר גדול מהאוכלוסייה של הגדה והרצועה ביחד? אז מה עושים עם זה? מה אתה אומר לפלסטינים האלה? סיפור אחרון, מאחר שאנחנו מדברים על אנקדוטות. ב-1974, בנובמבר, הייתי בארצות הברית בכנס של האגודה ללימודי המזרח התיכון של צפון אמריקה, שמשתתפים בה הרבה מאוד אנשים גם מהמזרח התיכון, ערבים, מוסלמים, איראנים, טורקים, וכן הלאה וכן הלאה. אורח הכבוד היה פייסל חוסייני. פייסל חוסייני הגיע לשם, נתן כמה מילות הקדמה, ואחר כך התייצבו עשרות אנשים לשאול אותו שאלות. רובם היו אגב פלסטינים. הייתה שם אישה אחת מעין אל-חילווה. אמרה לו, אני פליטה מעין אל-חילווה. מה אתה מציע לי? ופייסל חוסייני היה באמת באמת מסכן, הוא התגונן שם, הוא הרגיש מאוד מאוד קשה, מאוד לא נוח. ואז הוא אמר, במילים שאני הייתי מוכן לחתום עליהם. הוא אמר, תשמעו, נלחמנו, הקרבנו, עשינו כל מה שאנחנו יכולים. זה מה שהצלחנו להשיג. יכול להיות שבדורות הבאים המצב ישתנה, אבל כרגע זה מה שיש. האם החברה הפלסטינית מקבלת את זה? האם החברה הישראלית מוכנה לעזור לפלסטינים לקבל את זה? לא בטוח. אז הכיתוב בעצם, למרבה הצער, חי ועומד, ואתה יודע, אז אתה מדבר על האקדמיים, פעם רבין אמר על האקדמיים בזלזול, כמה דיוויזיות יש להם? يعني مكتوب مش معنوان بس نحن لو نحن لو مشمعوتيين نحن لو مشمعوتيين واف احد لو مكشيف لنا السياسيين متادع يؤدين اخي توف من كולם و بزمنه كشيتي بعنف مصرين ايتي هولخ لتدرخت ويتسمان شيا سارا سارا بيتحون وقام احد باتي لسخخي توف ولكرت فجيشه ام سارا غنا مصري אז הוא אומר לי, מה פתאום? מה שאתה מדבר זה בכלל לא נכון. אני נפגשתי עם קבלן שיש לו חבר מצרי מארגנטינאי, שהוא אומר לו שהמצב במצרים משהו אחר לגמרי. אמרתי לו, סליחה, אדוני השר, אבל אני אומר לך את הדברים האלה על סמך מיטב החומר המודיעיני שעומד לרשותנו. אני ראש ענף מצרים. אז הוא אומר לי שיש לו חבר, שהוא חבר של קבלן שסיפר לו כך וכך דברים על מצרים. אתה מבין את זה? אני זוכר שאמרת לי, הפוליטיקאים, אמרת לרפול, שאמר לסורי, אנחנו כמו זבוב, אנחנו
תוכנים אתכם, איך תרגמת את זה לעברית? אם היית מתרגם את זה לעברית כמו שרפול רצה, הייתה מלחמה. תסביר לסטודנטים. יש פה סיפורים בלי סוף, אנחנו יכולים לספר סיפורים, אבל הנקודה באמת באמת כאן, באחד המפגשים שלנו עם רפאל איתן, כשהוא כבר היה שר חקלאות, כבר היה ארבע אמהות וכל הדברים האלה, אני יושב ומדבר ומסביר את המצב, ולמה צריך לצאת לגבול הבינלאומי, ואז רפול אומר, מה אתה מדבר? חיזבאללה זה לא מה שאתה חושב, זה פלסטינים. אז אני אומר לו, סליחה, המפקד, הוא הכיר אותי ואני הכרתי אותו. אמרתי לו, הייתי בטוח שהוא צוחק עליי. הוא אמר, פלסטיני. אמרתי לו, לא, אדוני. אז הוא, בלי להתבייש, הוא כותב פתק, נותן למזכירה שתלך ותבדוק עם אמן מחקר, האם חיזבאללה זה ככה או ככה. ואז היא חוזרת עם הפתק, והוא מסתכל ואומר, טוב, הם לבנונים, אז מה? הם ערבים. טוב. אוקיי, חברים. אני חושב שאנחנו הגענו כמה מילות סיכום, אני חושב שהסיפור הלבנוני מתחיל עם הפלסטינים, לא במקרה כנראה סיימנו עם החצי שעה האחרונה שוב דיון על הפלסטינים, כנראה שזה ליבו של העניין והבעיה במזרח התיכון, לפחות לגבי ישראל. אנחנו מאוד מודים לך אברהם, אני ברמה האישית מאוד מודה לך, והייתי מאוד נרגש לארח את המורה שלי, תודה רבה על הדברים שאמרת ושמעוררי מחשבה, ואני מקווה מאוד גם שניפגש שוב בהמשך, באולי הרצאות אחרות שנוכל להאיר את עיני הסטודנטים. תודה רבה. תודה לכם, לכבוד לי. תודה. ערב טוב. ביי, תודה. תודה רבה, להתראות. תודה רבה. תודה. תודה רבה רבה. כל טוב. תודה, להתראות. אני...